מה בין סטארט-אפ למחאה? אני ענת שרף מרעננה, והתחברתי לקבוצה קטנה של ליברלים דתיים מודאגים. שהמשותף לנו הוא ההבנה שהמדינה ירדה מהפסים. יחד בנינו כאן סטארט-אפ אידיאולוגי. הרבה אנשים עם זיק בעיניים וחדוות עשייה, מעט כסף, הרבה ידע בתחומים שונים ומעט זמן פנוי, שעת-עת גדל ותופס את מקומם של החיים עצמם. הרעיון שיש שופטים בירושלים ושמערכת איזון ובלמים הפועלת בין שלושת הרשויות היא חובה ולא ניתן לפגוע בה. בכל פעם שאני מתקרבת למקום יציאת הצעדה אותה אני מובילה, ליבי פועם בחוזקה, קולי עולה בכמה אוקטבות. יש בתוכי שחרור ותשוקה לדבר שאוחזים בי חזק. ההפגנות, הצעקות במגפון, קבלות שבת מול ביתם של ח"כים שונים, העלייה על גשר 531, כל אלה הופכים למקום העבודה הנוכחי שלי. והכלים המשמשים אותי הם מגפון, בידורית, דגל ושלט, איתם אני יוצאת לקרב על הבית. הסטארט-אפ מצליח משום שההון האנושי שלו מורכב מאנשי ימין, שמאל ומרכז, שהפתק בקלפי הוא לא העניין. אנשים חילוניים ודתיים שמכבדים את המרחב זה של זה. אנשים שעושים ביחד טקס הבדלה לפני הצרת. אנשים שמצביעים ברגליים. יש לנו מטה של אנשים שבחיים לא היו נפגשים לעבוד יחד על פרויקט משותף, אילולא פרצה מחאת חורף 2023. יש בכך הרבה אתגרים, ואני לומדת להתמקד במטרה ולהשאיר את חבילת האגו מחוץ לעניין. אני עסוקה ושומרת על קשר רציף עם מאות נשים וגברים. אני מתפעלת את קבוצות הוואטסאפ שבאחריותי, ותנועת ההודעות היא מטורפת. אני כאן כל מוצש ומרגישה מוצפת באהבה ברגע שאני רואה למולי את כמויות הדגלים המונפים באוויר ואת קריאות האנשים ובני הנוער לשינוי. זוהי ההבנה הברורה של כולנו שאנו נמצאים ברחוב למטרה אחת בלבד, להציל את הבית שלנו מקריסה ואבדון.